היום הגיע לסיומו החלק האחרון של מבצע מלכודת ברשת. במהלכו שוטרת של המחלק התחזתה לילדה בת 13 שפרסמה בלוג באחד האתרים באינטרנט. גברים מכל רחבי הארץ פנו אליה, הציעו לה הצעות מיניות, שלחו לה תמונות בעלות אופי מיני. חלקם מאוד מאוד לחץ להיפגש איתה. ביצענו פגישה, ראינו את המסוכנות של אחד החשודים וביצענו מעצר שלו. אני בתור חוקרת משטרה, שנחשפתי לכל השיחות האלה, הייתי מוטרדת בעצמי. אני לא רוצה לחשוב איך ילדה בת 13 אמורה להרגיש ואיזה טראומה היא חווה ואיך זה ילווה אותה בהמשך החיים. היום בבוקר יצאו כוחות של המרחב, כוחות יסם ובילוש לבתים של החשודים. נעצרו 13 חשודים מהדרום ועד הצפון. המסר שלנו להורים הוא כל הזמן להיות מעורבים, להיות עם יד על הדופק, לדעת מה הילדים עושים, לאיפה הם גולשים.